אתם מאזינים לתוכנית נקודת השוויון 365 בהגשת עורכת הדין והמגשרת נורית בן דורי שם טוב. בוקר טוב, נקודת השוויון 365, תוכנית שעוסקת בקידום שוויון מגדרי. וזו אני, נורית בן דורי שם טוב, עורכת דין, מגשרת, מרצה בתחומי גישור ותקשורת מתקדמת, יושבת ראש מוסד הגישור של ויצו ישראל, מומחית לתודעה, מודעות ונפש האדם ופעילה חברתית. אני מזמינה אתכם ואתכן להאזין ולצפות בתוכנית דרך האתר הרשמי שלנו www.radiosol.co.il ודרך עמוד הפייסבוק שלנו. באפליקציה של רדיו סול שזמינים גם בניידים. אני זמינה עבורכם ועבורכם גם הטלפון של התחנה שמספרו 03-677-3636 ובוואטסאפ שלנו לשליחת מסרונים שמספרו 053-807-1213. והיום איתנו אורחת שמתרגשת פעם ראשונה ברדיו. שמחה ונרגשת. שרון סרי, מנכ"לית בלוטק, זרוע הדרכה של חברת קומבלק, בית תוכנה שמעסיק קרוב ל-800 עובדים ועובדות במקצועות טכנולוגיים שונים, וגם מנטורית לשינויים בקריירה, מעצימה ומלווה בהתנדבות נשים שחולמות לעשות שינוי בקריירה, ועבדה בעבר ב-IBM ועוד. שלום, שרון, ותודה שאת איתנו היום. אז בואי תסבירי לי את הקומבינציה של בלוטק. אוקיי, אז בלוטק מהווה זרוע הדרכה של חברת קומבלק. קומבלק בתוכנה מעסיק מעל 700 טלנטים טכנולוגיים. בתוכנה, שזה בעצם חברה בוטיקית צעירה, נסחרת בנסדק, ובלוטק בעצם מהווה זרוע הדרכה של קומבלק בכל מה שקשור להכשרת ג'וניורים לתפקידים נדרשים בהייטק. מה שבעצם אנחנו עושים, המשימה המרכזית שלנו בבלוטק זה לאפשר לאנשים עם פוטנציאל טכנולוגי להשתלב במגוון תפקידים טכנולוגיים באמצעות תוכניות הכשרה והשמה ממוקדות לתפקידים יהודיים בהייטק. בעצם כל התהליך הזה, איך הוא מתחיל? הוא מתחיל מצרכים שאנחנו מזהים בקרב לקוחות הקצה שלנו. אנחנו לא סופרמרקט לקורסים. אנחנו מזהים על בסיס צרכים ספציפיים, נקודתיים, שאנחנו מזהים בקרב לקוחות הקצה שלנו, שהם בעיקר לקוחות פיננסיים, ממשלה, ביטחון, חברות הייטק כאלה ואחרות. יכולה לתת לי דוגמה? אז צרכים שאנחנו נגיד, סתם לדוגמה, אנחנו מזהים מחסור בקובוליסטים או באנשי סיסטם בכלל, או סיסטם מנפרם. משם מתחיל כל התהליך. חברות הקצה הם אלה שאומרות לכם, נכון. אנחנו צריכים קובוליסטים. נכון. ואז משם אנחנו בעצם יוצאים באיזשהו קמפיין ברשת, עובדים בשיתוף פעולה עם מרכזי תעסוקה, מכללות אקדמיות למיניהם, ומגיעים לסיטואציה שאנחנו מקבלים בין 1,000 ל-1,200 מועמדים למשרה. בעצם השאיפה שלנו היא לפתוח נבחרת, קבוצה שתהווה נבחרת של תותחים שבסוף יהיו עובדים שלנו אצל לקוחות הקצה. ובתהליך הזה אנחנו, כמו שציינתי, מקבלים קרוב ל-1,000-1,200 מועמדים שמוכנים להציע מועמדות למשרה. אפשר להגיד ש50% מהם לא רלוונטיים, בסדר? אחרי שאנחנו ככה, שהם מבינים את המשמעויות של למידה אינטנסיבית, מיקום וכל המשמעויות שמסביב. וה50 הנותרים בעצם מתחילים איזשהו תהליך פורץ דרך שאנחנו פיתחנו. והתהליך הזה מתחיל באיזשהו מבדק ייחודי וחדשני, שהוא מותאם למסלול הספציפי, שאותו עובר המועמד. המבדק הוא מבדק מקצועי. ברגע שהוא עבר את המבדק הזה, אז בעצם השלב הבא הוא תהליך של רעיון מקצועי ואישיותי, שבודק את הכישורים והיכולות של אותו מועמד, מועמדת, ובעצם השילוב הזה
מאפשר לנו, גם, בעצם השילוב גם של הרעיון וגם של המבדק המקצועי, מאפשר לנו לנבא את יכולת ההשתלבות של המועמד בקורס ובתפקיד ממש ברמה של 99.9. יכולת ההצלחה שלו אפילו יותר נכון. מה זאת אומרת? זאת אומרת ש-99.9 מהאנשים באמת מצליחים בקורסים לא רק בקורס, גם בתפקיד. אני יכולה להגיד לך... ומושמים בחברות הקצה? כן. תראי, זה משהו שאנחנו עושים אותו כצוות, צוות ניהולי בכיר שמונה את בלוטק. אנחנו עושים את זה מעל 2 עשורים. ואם מסתכלים אחורה, אז אני יכולה היום, את יודעת שאני נכנסת נגיד לבנק, ואני רואה הרבה מאוד מנהלות בחירות, אז את יודעת, זה מנהלות שהתחילו את דרכן איתנו, באותם תפקידים שהם ככה מהם צמחו, וכיף לראות את זה. האמת היא שזה ממש מקסים ומשמח מבחינתי לראות דבר כזה. זאת אומרת, גם בנקים הם לקוחות קצה שלכם? בעיקר. בנקים, גופים פיננסיים, חברות אשראי, חברות ביטוח. אני רק אחזור רגע לתהליך. ואתם מכשירים בתחום הטכנולוגיה תמיד. כן, כן. אנחנו מכשירים בעיקר בתחומים שבהם הביקוש גובר על ההיצע. אוקיי. ואם נחזור לתהליך, אז בעצם, כמו שציינתי, הדבר הזה בעצם מאפשר לנו לנבא את אחוז ההצלחה שלהם בקורס ובתפקיד, וזה מייצר איזשהו ווין-ווין גם מול המועמד וגם מול הלקוח שבקצה, כי הלקוח שבקצה יודע שיש לו מועמד שהוא באחוז הצלחה מאוד גבוה בתפקיד, וגם הוא תפור למידות שלו, לאג'נדה הספציפית שלו, והמועמד יודע שהוא מתאים למשרה. את יודעת, היום אנחנו בעולם ההייטק, הוא עולם מאוד מגוון. לא תמיד כשאת נרשמת לאיזשהו קורס, את יודעת בוודאות שזה התחום שמתאים לך. אבל once עברת את התהליך אצלנו, ואמרנו לך, שמנו לך חותמת, ואמרנו לך עברת, אז את יודעת שיש לך איזשהו שקט נפשי. וזה בעצם גם מה שגורם לנו לחתום על הסכם העסקה מול המועמדים שלנו כבר בתחילת ההכשרה, שזה לא קורה הרבה. אוקיי, זאת אומרת, המועמדים מתקבלים להכשרה, והם יודעים, להבדיל ממקומות אחרים, שהם לא צריכים לחפש עבודה אחרי שהם מסיימים את הקורס, אלא נכון. הם מתחילים קורס בידיעה שבסוף הקורס הם נכנסים למקום עבודה. נכון, זה על בסיס המאפיינים שאנחנו מכירים, שנדרשים אצל לקוחות הקצה שלנו, ובאמת מהמקום הזה אנחנו הרבה פעמים יודעים על מועמדים אם הם כן מתאימים, לא מתאימים, אנחנו אפילו עושים סוג של חתונמי בתהליך המיון, ואומרים וואלה, זה מתאים ללקוח הזה, זה ממש תפור ללקוח הזה. דבר החשוב שצריך לציין, שיש פה גם חובת ההוכחה על המועמדים. את יודעת, הם מתחילים קורס, הם גם צריכים להמשיך ולהוכיח את עצמם במהלך הקורס. זה כמו מקום עבודה חדש שאת מתקבלת אליו, אז את חותמת על הסכם העסקה, אבל אחר כך חובת ההוכחה היא עלייך. אם בחודש, חודשיים, 3 ראשונים לא הוכחת את עצמך, אז זה הופך למשהו זמני. וככה זה בעצם עובד גם אצלנו בתוכניות. אז מה באמת עושים? כאילו, מי שהתקבל עבר את כל המיונים, אז לכאורה הוא אמור להתאים לקורס והוא אמור לעבור אותו. אם הוא לא מצליח בקורס זה כי הוא לא עובד או כי הוא לא מתאים? אז תראי, קודם כל נתחיל מזה שיש לנו קרוב ל-90% השמה. כמעט בכל 5-6 פרויקטים האחרונים שעשינו. זאת אומרת ש10% מהכל המתקבלים לא ממשיכים. לא בהכרח בתחום הספציפי, אנחנו כן עושים מאמצים לעשות פה השמה, לעשות את החיבור הנכון. לא תמיד זה לאותה משרה שהוא יתמיין אליה. יכול להיות שזה יהיה משהו אחר, יכול להיות שזה ייקח קצת יותר זמן, כי אנחנו לא מפסיקים להשקיע במועמדים. יש פה השקעה הדדית, בסדר? גם של המועמדים וגם השקעה מבחינתנו. אז יכול להיות שזה ייקח גם קצת יותר זמן, אם זה היה צריך להיות ממש בסיום ההכשרה או צריך להתחיל לעבוד, אז יכול להיות שזה יגרור עוד איזה חודש, חודשיים, 3. זה קורה. אבל השאיפה שלנו היא שבסוף יהיה 100% השמה. עכשיו תגידי לי, איך אתם מפרסמים? איך מגיעים אליכם אנשים? אנחנו עושים קמפיינים ברשת, פייסבוק, גוגל, לינקדין, עובדים הרבה עם משרד העבודה, רשויות הרווחה, מרכזי צעירים, פונים למכללות אקדמיות. הרבה מאוד מועמדים מגיעים אלינו ממכללות טכנולוגיות, הרבה מגיעים אלינו מפה לאוזן, יש הרבה מאוד בוגרים שככה, את יודעת, מעבירים לחברים ואנשים בסביבתם הקרובה, אז
אבל מה אתם בעצם כותבים? מה אתם מפרסמים? אנחנו מפרסמים משרה. כשאנחנו יוצאים בקמפיין, נגיד אנחנו מחפשים אנשים לתוכנית הכשרה והשמה בנושא של ג'אווה או קובול, אז אנחנו מחפשים תוכניתני ג'אווה שבעצם יעברו הכשרה מותאמת שלנו לתפקיד הספציפי. הבנתי. עכשיו, אנחנו בעצם מפרסמים במשרה את דרישות הקדם. בסדר? מה הם צריכים? הם צריכים לבוא עם איזשהו רקע קודם, הם צריכים... יש משרות שהם צריכים רקע קודם, ויש משרות שזה לא מחייב. אז בוא נדבר על הרקע הקודם, כי הרקע הקודם זה אחד הבעיות בעניין הזה, כי אני לא חושבת האתגרים, הייתי אומרת. לגמרי אתגרים, כי אני לא חושבת שמערכת החינוך מכשירה מעבר למגמות ייחודיות, את הילדים למקצועות טכנולוגיים. ומי שכן הולך למקצועות טכנולוגיים, טכנולוגיה, וזה לא תוכנה, או לא אוויר או חלל, או איזו מגמה ייחודית, אז הוא דווקא מהילדים היותר נחשלים, שלא הולכים למגמות האלה, או הולכים לטכנולוגיה, שזה לא... זה כאילו אפילו קצת מעליב ששולחים את הילד לטכנולוגיה, אבל בסך הכל יש המון ילדים שיש להם... יכולות דווקא בתחום הטכנולוגי, ולא טובים בגיאוגרפיה, ולא טובים ברב מלל, ולא טובים במתמטיקה, אבל בטכנולוגיה הם יכולים להיות מעולים, ואין מענה במערכת החינוך. אז מי מגיע אליכם אחרי שאתם מפרסמים? אוקיי, אז קודם כל, בהקשר לנקודה שציינת, זה נכון. האמת היא שאני תמיד אומרת שתהליך ההסללה הטכנולוגית צריך להתחיל, בעצם החינוך הטכנולוגי צריך להתחיל כבר מגילאים צעירים, כיתות ג', ד', כשהמוח רך והוא יכול לקלוט יותר שפות ולא אחרי צבא. אז אני ממש מחזקת את הדברים שאמרת. ובנושא הזה אני רוצה באמת לציין שבעצם התהליך שאנחנו עושים, זה נכון שהרבה פעמים המשרות מיועדות לאנשים שבאים עם רקע, ונתקלנו לא מעט באנשים שאמרו לי, שרון, אני מאוד רוצה, אבל אין לי את הרקע, לא עברתי את המבחן, אז מה אני עושה? אין לי הזדמנות. בקטע הזה אנחנו בעצם, כן, אני בן אדם שאוהב באופן אישי גם לתת הזדמנויות, ומהמקום הזה אנחנו בעצם מציעים מכינה שהיא סוג של מבוא לעולם ההייטק. היא בעצם ידע שהוא מקביל לידע שאנחנו מחפשים במבדק המקצועי שאנחנו עושים להם בתהליך המיון. ולפחות 70% מהאנשים שעושים את המכינה הזאת, ממשיכים לשלב הבא. בסוף המכינה הם עושים את המבדק המקצועי שלנו, ובאנס הם עברו אותו, אז מבחינתנו זה חוסך להם את המבדק בתהליך המיון שאנחנו עושים, והם, איך אומרים, שווה בין שווים. אז לפני שנדבר על השווה בין שווים, ואיפה האנשים בתוך הסיפור הזה, גם בקורסים האלה של ההכנה לקורסים, לתוכניות הפרקטיות של העסקה והשמה, לבין מה שקורה בתוכניות עצמם, גברים ונשים. אני רוצה שנקשיב לשיר הראשון שבחרת, רביב כנר, וואו. רסיסים. חזרנו. לא שמת לי את הפתיח. שים פתיח. עכשיו ברדיו סול, נקודת השוויון 365, הכל על הדרך ליצירת שוויון בין מגדרים ומגזרים, בהגשת עורכת הדין והמגשרת נורית בן דורי שם טוב. אז עכשיו חזרנו. אני רוצה לשאול אותך שרון סרי, מנכ"לית בלוטק. נשים, אוקיי? איפה הנשים משתלבות בתוך הסיפור הזה? כמה אחוז נשים בעצם מגיעות אליכם ומושמות לחברות קצה? אוקיי, אז תראי, אחוז הנשים... תדברי אחוז הנשים בעצם הוא בעלייה מתמדת. אני חייבת לציין שהוא בעלייה מתמדת. אם אנחנו מדברות על עשור, שניים, שאנחנו בעצם מפעילים את התוכניות האלה, אז בעצם אנחנו רואים אחוז שמגיע לקרוב ל-40%, משהו כזה. זה אחוז הנשים. וגם אנחנו זיהינו שנשים יש להם יכולת חשיבה לוגית הרבה יותר גבוהה, הן הרבה יותר עוצמתיות. מה את אומרת? כן. מה זאת אומרת?
לוגיקה, זה, את יודעת, זה מתמטיקה, זה פיזיקה, זה לדעת איך לחשוב בסדר מסוים. בסוף המחשב מקבל איזה שהם הוראות בסדר מסוים, ברצף מסוים. ופה בעצם, ודרך אגב, זה גם המבחן שאנחנו, אחוז מהותי במבדק המקצועי שאנחנו עושים, בודק יכולת חשיבה לוגית. וגם בתהליכי המיון וגם בקורסים ובהישגים שאנחנו רואים בקורסים, זיהינו שלנשים יש יכולת חשיבה לוגית הרבה יותר טובה. אז באמת זה בא לידי ביטוי גם בנושא של ההשמה. ומה עוד אתם מחפשים כשאתם בוחרים גברים ונשים? אנחנו מחפשים נשים שקודם כל באות עם איזושהי נחישות, איזושהי תשוקה, רצון להצליח בתחום, רעב כזה. נשים שהן באות גם עם כישורים אישיים. היום הנושא של כישורים אישיותיים הוא נחוץ לא פחות בעידן הנוכחי. כל מה שקשור ליכולת חשיבה ביקורתית, יכולת חשיבה יצירתית, תקשורת בין אישית, ונשים אין עלינו בכל מה שקשור למיומנויות תקשורת, לא? תלוי מי. אבל אם אנחנו עושות הכללות, אז כן. זה אחת המטרות שלנו בתור אימהות ומנהלות משפחה, לחבר את כל בני המשפחה. נכון. ולדבר עם הילדים, לגשר ולפשר. משא ומתן לכל דבר בכל ערוץ אפשרי. נכון. נשים יודעות לג'נגל יותר. את יודעת, אם אנחנו מדברים היום על עידן שבו צריך לאזן, לייצר את האיזון בין הורות וקריירה, אז זה גם בא לידי ביטוי. והיום, לדוגמה, במשרות שאנחנו מציעים, אז המשרות הן יותר היברידיות, והן מתאימות יותר לנשים שרוצות ככה לשלב עבודה מהבית ועבודה במשרד. זה ככה משהו שהוא הופך את זה ליותר גמיש. היברידיות זה שילוב של בית ומשרד. נכון. עכשיו, מבחינת שעות עבודה, זה עבודות שמאפשרות לנשים גם לטפל בילדים וגם בהחלט. לצאת מוקדם הביתה. נכון, אם אנחנו מדברים על עבודה מהבית, אז זה גם בשעות שיותר נוחות לנשים. זאת אומרת, זה משהו שהוא פחות מהווה חסם היום, בגלל ההיברידי. עכשיו, נשים מגיעות, את אומרת שיש 40% מהנשים בקורסים, בתוכניות שלכם, שמגיעות להשמה, שהן מתחברות לעבודות עם חברות הקצה. האם הנשים מגיעות להכשרות שלכם הראשוניות, ההכשרות שמכשירות, שמביאות אותן לנקודת הבסיס שהן יכולות להשתלב בתוכניות שמובילות להשמה? תראי, זה גם וגם. אני יכולה לומר לך שלפחות 70% מהם מגיעות עם הרקע הנדרש, שהוא רקע אקדמאי, בוגרות מדעי המחשב, הנדסת תוכנה, או שקורסים טכנולוגיים, זה לא בהכרח אקדמאים. יכולות גם להיות כאלה שלמדו גם לבד. את יודעת, יש היום גם למידה עצמית. את מדברת על התוכניות עצמן, נכון. לא על הקורס שמכשיר לתוכניות. אז אני אומרת, לא כולם מתחילות מהנקודה של הקורס שמכשיר לתוכניות, בסדר? אולי 70% באות עם הרקע הנדרש לתוכניות עצמם. אוקיי. בסדר? 30% בערך צריכות את המכינה. עכשיו, הרבה פעמים זה גם נשים, המכינה שאנחנו עושים, הרבה פעמים מגיעים לתהליך המיון שלנו, נשים שלא עוברות את המבדק המקצועי, הן באות עם הרקע הנדרש. את יודעת, לפעמים במבדק מתרגשים ואז קצת מפספסים. וזה משהו שאנחנו יכולים לבדוק אותו ולאמת אותו ברעיון המקצועי. אבל once היא לא עברה לא את הרעיון ולא את המבדק, אז היא פשוט צריכה לעשות את המכינה, אז אנחנו עדיין נותנים הזדמנות. עכשיו, מה אחוז הנשים שמגיעות למכינה? כשאתן מפרסמות, אוקיי. נניח, רוב הנשים, לפחות בעולם שאני מכירה, לא לומדות במגמות הטכנולוגיות. רוב הנשים לומדות יותר במגמות הסוציולוגיות, פחות לומדות גם מתמטיקה, פחות לומדות מחשב. כי עדיין העולם הזה מסליל את הנשים למקום אחד ואת הבנות למקום אחד ואת הבנים למקום אחר. אבל אחר כך, כאילו, כשהן רואות פרסום כזה, בואו למכינה,
כמה אחוז נשים מגיעות יחסית לגברים לקורסים האלה? כמה מעוניינות להצטרף לקורסים האלה? אוקיי, אז אני רק אזכיר שהמכינה זה משהו חדש, אנחנו יצאנו איתו בחצי שנה האחרונה. שזה יפה מאוד, כל הכבוד. היו לנו 2 מכינות כאלה, ועל בסיס מהניסיון שלנו, אני יכולה להגיד שאחוז הנשים היה פה בערך 30%, משהו כזה. עדיין. עדיין. למה את חושבת שהן לא באות? למה הן לא מגישות מועמדות? אני חושבת שאולי זה עניין של ביטחון עצמי. הם אולי לא בהכרח בתודעה שלהם, הם לא רואות את עצמם מצליחות בזה. הם לא רואות את עצמם במקום הזה. נראה לי שזה מהמקום הזה. לא יודעת כמה צודקת. כמו שפעם אמר לי דוקטור לרר, דוקטור זאב לרר, אנחנו צריכים ליישר את המגרש בשביל נשים, כדי שהם יעזו לעלות עליו, יעזו להירשם לקורסים האלה של המכינה. כן, מקסימום יצליחו. אז אמרתי לו, גם אם המגרש יהיה ישר לגמרי, אנשים לא יעלו עליו. מה זה הרעש הזה? טלפון מהווה, מצלצל. נו, אז נענה? לא אצלי. אז אצל מי? או אצלך, או אצלך. אצלי אין טלפון. בבקשה. אצלך? אצלי השקט. טוב, בסדר. אז בקיצור, אחת הסיבות שנשים לא עולות על המגרש זה שבאמת מלכתחילה, מגיל מאוד מאוד קטן, אפילו מגיל לידה, המסרים שהם מקבלים זה אתם הולכות למקום הזה, והבנים הולכים למקום הזה, והמסרים האלה מוטמעים לנו בראש, וזה בונה לנו את התודעה, ובסוף כשבאמת יש הזדמנות, אז הן אומרות לעצמם, זה לא בשבילי, המודעה הזאת לא בשבילי, המודעה הזאת היא לבנים. ולכן אני חושבת באופן אישי שאנחנו צריכים וצריכות להתחיל עם השינוי תפיסת המודעות הזאת כבר בגילאים המאוד צעירים, ולתת גם לבנות בגן, נכון. וגם לבנים בגן, את אותם משחקים, לתת להם מסרים זהים. אתם יכולים להיות מה שאתם רוצים, לתת להם הזדמנות לשחק בכל הדברים, ואז אולי הם יגישו את המועמדות שלהם למשרות כאלה. זה ממש ככה. אנחנו נוטים להישען על המוכר והידוע. לכן אמרתי שהתהליך הזה צריך להתחיל מגילאים הרבה יותר צעירים. ואז מהמקום הזה, את יודעת, ככל שמפמפמים את זה יותר, ובואי, היום ילדים, קחי ילדים בגן, גילאי 5-6, נותנת להם מכשיר סלולרי, הם כבר נכנסים לך לאלי אקספרס ומזמינים את המשחק שהם הכי אוהבים. נכון, יש להם יכולת. ממש ככה. אז בואו נעודד את זה ונלמד אותם לעשות דברים. כן. עכשיו, את יודעת מה, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, אבל אנחנו נעבור לעוד שיר. יאללה, שיר שאני בחרתי. שיר שאני בחרתי של רמי קליינשטיין וקרן פלס, לחיות. מה קרה, שוקי? לחיות. לא מלך העולם. נכון. נכון, לא עשיתי לך את זה בסדר, אבל אני משנה את הדברים. ככל שזורמת התוכנית, יש פה מגדר. אני מאלתרת. הבנתי, אני צריך לעמוד בקצב. אנחנו אמרנו שאנחנו... בדיוק, אני לא עומד בקצב הזה. זה התפקיד שלך. אז מה רגע, רמי קליינשטיין וקרן פלס? יס. בסדר, מה, לחיות? לחיות. עכשיו ברדיו סול, נקודת השוויון 365, הכל על הדרך ליצירת שוויון בין מגדרים ומגזרים, בהגשת עורכת הדין והמגשרת נורית בן דורי שם טוב. טוב, חזרנו. אז אני שואלת אותך, ספרי מי האנשים שמתקבלות לתוכניות שלכם? אנשים הם ממגוון קהלים, חרדיות, מהחברה הערבית, נשים אקדמאיות, בוגרות מסלולים טכנולוגיים, מגוון רחב מאוד. אני יכולה להגיד שיש מסלולים מסוימים, כמו הקובו לדוגמה, שאחוז החרדיות בהן הוא יותר גבוה, כי זה משהו שהוא כזה יותר מתאים לאורח החיים שלהם. איך אבל בחינוך הדתי לא מלמדים טכנולוגיה? איך הן מגיעות לטכנולוגיה? הן עושות סמינר טכנולוגי, שאפשר להגיד שהוא מקביל פחות או יותר לי"ג י"ד, משהו כזה, ובעצם הן באות עם רקע טכנולוגי מאוד חזק, בעצם בעיקר רקע שהוא רלוונטי לכל הנושא הזה של תוכנה, של כתיבת קוד, ובאמת אחוז ההצלחה שלהם בקורסים גם הוא בהתאם.
הבנתי. ואיזה עוד, אתם רואים, איזה עוד אוכלוסיות מגיעות לקורסים האלה? מגיעות בעיקר, עוד פעם, זה מאוד מגוון, בסדר? אמרתי, אקדמיים, בוגרי מדעי המחשב, כאלה שהם אקדמיים לא ממקצועות הטכנולוגיה, וגם אנשים שעשו קורסים טכנולוגיים, חוגים טכנולוגיים, או למדו באופן עצמאי, תחומים מסוימים, והם בעצם עוברים את המבדק המקצועי שלנו, אז מבחינתנו הם שם, הם במסלול. אפשר גם להגיד שאנחנו רואים הרבה, בעיקר בשנה, שנתיים האחרונות, אנשים שככה אולי נפלטו, במרכאות, מתעשיות שונות בקורונה, ורוצים לעשות סוג של שינוי, כן. גילאי 40 פלוס. ולכן מהמקום הזה אנחנו גם באמת נותנים, מדובר באנשים שהם אולי ברקע ההיסטורי הקודם שלהם היו איפשהו שם, למדו מדעי המחשב לפני 20 שנה, לא עסקו בזה, עסקו בתחומים שהם לא טכנולוגיים, והיום הם כביכול עושים איזשהו קאמבק. אז אנחנו בעצם גם פה מאפשרים להם, הרבה פעמים הם צריכים לרענן את הידע, אנחנו רואים פה הרבה מאוד אוכלוסיות כאלה שגם מציעות מועמדות, מורי דרך, עובדי הוראה. מגוון רחב מאוד, כמו שציינתי. ומה אחוז אנשים באלה שעושים הסבות? שעושים הסבות? כן. 30%. הבנתי עוד פעם, זה אולי מתחבר לנקודה הקודמת ש... כן, כן. אז תגידי לי, אבל עכשיו, מה החסמים שעומדים לנשים מלהגיע להייטק? אוקיי, אז תראי, החסמים הם, הייתי מונה אולי 2-3 מרכזיים. חסם אחד זה אולי הנושא של הניסיון, שהרבה מאוד... דיברנו על החסם העיקרי, שזה הראש. מה החסם? התודעה. החסם, בעצם החסם העיקרי. מה החסמים האחרים? החסמים האחרים הם, כמו שאמרתי, הנושא של ניסיון, שהיום בהייטק הרבה מאוד לקוחות קצה שלנו דורשים ניסיון. בכלל, חברות הייטק דורשות ניסיון, לא מספיק להם התואר. ואנחנו, לדוגמה, בבלוטק, אנחנו בעצם מציעים תוכנית שהיא משלבת גם הכשרה פרקטית, וגם סוג של פרקטיקום ומנטורין כזה בסביבת העבודה האמיתית בסיום ההכשרה. כשעובד משתלב לעבודה, במשך חודש-חודשיים מתלווה אליו מנטור טכנולוגי מטעמנו, שבעצם חונך אותו, את יודעת, לא תמיד נחמד לנו לשאול את הבוס הישיר שאלה, כל שאלה, בתהליך התחלת עבודה. אז המנטור הוא גם שם לנושאים האלה, הוא בעצם מתווך לו את המשימות המקצועיות, וזה בעצם שקול לניסיון של לפחות חצי שנה של מישהו שכבר בתחום. ואז באמת אפשר להתגבר על העניין הזה של חוסר ניסיון. נכון. זה נותן מענה לנושא של הייתה פה מישהי מאיגוד הדירקטורים, יושבת ראש איגוד הדירקטורים, וזו אותה בעיה. גם בעולם הדירקטורים, כי יש הרבה נשים שעשו קורס דירקטוריות, ויש להם ניסיון בתחום, כאילו לא היו דירקטורים בחברה, ואין להם ניסיון עתיר, והם לא יכולות להצטרף, כי כשחברת קצה מבקשת דירקטור, ומנסים לחבר בין החברת קצה לקהל הדירקטוריות שיש באיגוד, מאוד קשה לחבר אל הקהל הקצה, כי לחברת הקצה, כי נדרש ניסיון שאין. ובאמת הצעתי לשלב דירקטור צעיר יחד עם מנטור. אבל מסתבר שבחברות הקצה יש קושי להכניס לחברה, ללב ההתעסקות בחברה, זה אזור מאוד מאוד רגיש, הניהול של החברה, זה משהו שלא יכול לצאת אל הפועל, אבל במקרה שלכם זה נראה לי פתרון נהדר. נכון, נכון. חסם נוסף שאפשר ככה לראות אותו, זה הנושא של המיקום הגיאוגרפי. כמו שאת יודעת, רוב החברות הייטק נמצאות במרכז. אז גם פה בעצם אנחנו בשנה האחרונה ככה התחלנו לפתח ולבנות תוכניות שהן יותר נותנות מענה תעסוקתי בפריפריה. זה אומר שאנחנו בעצם מאפשרים לאנשים בפריפריה להישאר בפריפריה ולעסוק בתחום טכנולוגי כזה או אחר. עכשיו בפריפריה יש אנשים? זה צפון, דרום, מה? בפריפריה יש אנשים שהם... יש להם ניסיון בתחום הטכנולוגי, או יש הכשרות טכנולוגיות טובות, כי
יש. צריך להיות משהו שהוא לבר מערכת החינוך, או דרך מערכת החינוך, אבל משהו אחר. נכון. אז מה יש בפריפריה? תראי, יש מתי מעט, זה לא כמו במרכז. זה כל מקרה לגופו. זה גם תלוי בתחומים הספציפיים. אבל יש הכשרות טכנולוגיות בפריפריה? יש הכשרות טכנולוגיות בפריפריה. אפשר להגיד שהממשלה גם באמת משקיעה פה תקציבים לא מבוטלים בפריפריה, אבל רוב התוכניות שהיו עד עכשיו בעצם הן תוכניות שאוקיי, עושים אותן בפריפריה, אבל עדיין מבחינה תעסוקתית, הבן אדם צריך להגיע למרכז. אוקיי. ואני כרגע מדברת על איזושהי תוכנית שאנחנו כרגע מתחילים ליישם אותה, של תוכנית תעסוקתית שהיא בעצם מאפשרת לאותם טלנטים טכנולוגיים להישאר באזור מגוריהם ולעסוק בתחום, ולא להוציא אותם. איך הם נשארים במקום, איך אתם משאירים אותם במקום מגוריהם, אם אין שם חברות שהם יכולים לעבוד שם? כי יש לנו לקוחות קצה שנמצאים גם באזורי צפון, דרום. הבנתי, זאת אומרת שיש חברות קצה שנמצאות בפריפריה. כן, גם הנושא של עבודה היברידית תורם לכל העניין. בסדר, גם השילוב הזה של עבודה מרחוק. אפשר לעבוד מהבית. כן, כן. אוקיי, ומה החסם השלישי? החסם השלישי, דיברנו, בהתחלה אמרנו הסללה, שאין מספיק הסללה בגילאים צעירים, נכון? כן. ואמרנו גם הנושא של הניסיון, וזה השלישי. הבנתי. אוקיי, מצוין. אז לפני שנמשיך, בואו נשמע שיר נוסף שבחרת, מלך העולם של שלמה ארצי. עכשיו ברדיו סול, נקודת השוויון 365, הכל על הדרך ליצירת שוויון בין מגדרים ומגזרים, בהגשת עורכת הדין והמגשרת נורית בן דורי שם טוב. חזרנו. שרון סרי, מנכ"לית בלוטק. איך בחורה יפה, נאווה, מגיעה לטכנולוגיה, להייטק? זה תמיד היה שם? איך עשית את הדרך הזאת? תמיד אני אוהבת כזה לשאול ולראות שאנשים מתחילים מאיזשהו מקום והחיים לוקחים אותם למקום אחר. אז בואי תספרי לנו. זה ממש ככה, ממש ככה. כל קשר מקרי לחלוטין. אז כשהשתחררתי מהצבא, במקביל לתואר שהתחלתי ללמוד במנהל עסקים, חיפשתי איזושהי משרה אדמיניסטרטיבית. ותוך כדי, ופניתי למספר חברות השמה, ופתאום ביום בהיר וחם קיבלתי איזושהי הצעה להגיע לרעיון ל-IBM, למשרה של מנהלת אדמיניסטרטיבית של קורסים טכנולוגיים. הרמתי גבה ואמרתי, רעיון, כמה הוא כבר יכול להזיק? והלכתי לרעיון, והתקבלתי למשרה, ועבדתי ב-IBM קרוב לעשור, ומשם התפתחתי לתפקידים בכירים יותר. ובאמת זה היה מסלול כזה, את יודעת, היו לי כמה מנהלות שהן בעצם היוו השראה עבורי. כל פעם הסתכלתי על מישהי ואמרתי, אני רוצה להיות היא. וממש משם צמחתי. מנהלות. אוקיי. אז תספרי איך זה התגלגל לבלוטק. ובעצם משם, את יודעת, הייטק זה עולם שהוא ככה חווים בו עליות ומורדות. אחרי עשור בערך, משהו כזה, התחום שאותו ניהלתי עבר לאיזשהו ניהול של חברה אחרת, ואני כחלק מעסקת החבילה עברתי גם לאותה חברה. זה היה סוג של משבר שאני ראיתי בו הזדמנות עבורי, כי עברתי לאותה חברה ממקום של ערך עצמי מאוד גבוה. יש לי משהו עצום, ערך שאני יכולה לתרום בו המון מהידע והניסיון הספציפי שלי, ומשם גם התפתחתי לתפקידים מסוימים. גם שם, אחרי תקופה מסוימת של 5-6 שנים, הרגשתי שקצת מיציתי, ויזמתי איזשהו מהלך שבמסגרתו פשוט קמתי, עזבתי והלכתי יותר למסגרת יזמותית של חברה שהקמתי בשיתוף עם המנכ"ל והבעלים של אותה חברה, שבעצם המשיכה לתת מענה לאותם לקוחות ותיקים ומסורים שעבדתי איתם לאורך השנים במגזר העסקי בעיקר. את מדברת על הדרכה?
בעולם ההדרכה הטכנולוגית, כן. כל הזמן עולם ההדרכה הטכנולוגית. נכון, נכון. אוקיי. יותר פרויקטים בהייטק של הדרכה והסבה, הטמעה. אוקיי. ולפני שנה הקמתי את בלוטק. עכשיו תגידי לי, אני חוזרת רגע להתחלה, כאילו. מה למדת באוניברסיטה? למדתי מנהל עסקים עם התמחות בשיווק. אוקיי. וחיפשת עבודה והציעו לך עבודה ב-IBM. איך אז לקחת את העבודה הזאת? אז כמו שאמרתי לך, כשזימנו אותי לרעיון, אז אמרתי, אני, IBM, טכנולוגיה, רעיון לא יזיק. הבנתי שהסיכוי הוא מאוד קלוש, אבל איך אומרים? כל בן אדם צריך מבוגר אחראי שיאמין בו, והייתה לי אחת כזאת, ראיה וולינסקי ב-IBM, ומשם ככה באמת, אם היית שואלת אותי מראש, אם הייתי מכוונת לטכנולוגיה, הייטק, ממש לא ראיתי את עצמי. אם היית רואה מודעה כזו בעיתון, כי אני מבינה שהלכת לחברת השמה והם יפנו אותך לשם. נכון. אבל אם היית רואה מודעה כזו בעיתון, דרושים, מנהלות, איך זה נקרא? מה התפקיד? מנהלת אדמיניסטרטיבית של קורסים טכנולוגיים. של קורסים טכנולוגיים ב-IBM. היית מגישה מועמדות? לא בטוח, לא בטוח. יכול להיות שהדימוי העצמי שלי באותה תקופה, כן? ככה היה מדבר בטונים קצת יותר... אבל לא היו דרישות סף, אם לא היו דרישות לרקע טכנולוגי בעבודה הזאת? היו דרישות, אבל אני באתי עם הרבה מאוד נחישות. אני זוכרת שכשאני יצאתי מהרעיון, אז אני במשך שבועיים התקשרתי כל יום לראיה, לשאול אותה אם יש תשובה, ובהתחלה, בימים הראשונים, היא אמרה לי, אני עדיין מראיינת מועמדים, ואז, אחרי כעבור שבועיים, משהו כזה, היא אמרה לי, שרון, אני מחכה לתקן, צריכים לאשר לי את התקן, ואז, כעבור חודש, היה איזשהו יום, שפשוט דגמתי אותה כל פעם, כשהתקשרתי, אז היא אמרה לי, תבואי מחר, ותתחילי לעבוד. ורק שנה אחרי שככה ישבנו באיזושהי שיחת חולין ככה, ודיברנו על התהליך, אז היא אמרה לי שאני ממש לא הייתי, הפרופיל שלי לא בהכרח היה פרופיל שהיא חיפשה, אבל היא פשוט ראתה כל כך הרבה רעב בעיניים ותשוקה ונחישות, שהיא אמרה, היא תהיה אשת מחירות מעולה. אז כמו שאני ציינתי בהתחלה, אני חושבת שזה מתחבר גם למקום של כישורים אישיותיים, וכל הנושא של מיומנויות תקשורת, שבאמת צריך לדעת, יש להם חלק לא קטן בכל התהליך הזה. ובסוף זה התחיל מזה שלמדת שיווק ומחירות, וזה התפתח לעולם הטכנולוגיה. נכון. כי שיווק ומחירות יכול להיות גם בטכנולוגיה וגם בכל דבר אחר. נכון, חד משמעית. הוא גם בבית, כמו שאמרנו. כן. עכשיו תגידי לי משהו. אני רואה כאילו שיש היום בהייטק, את יודעת, בועת ההייטק, מתחילים לפטר אנשים מההייטק. מה קורה שם? כי גם את עברת את השלב הזה שפתאום מצאת את עצמך בלי עבודה, שאת תיארת פה באחד השלבים. אז מה את אומרת למפוטרי ההייטק בעצם? תראי, כמו שאני ציינתי, עולם ההייטק, להיות בהייטק זה אומר לחוות תנודתיות מסוימת, בסדר? זה עליות ומורדות, זה משברים שצריך לדעת איך לעבור אותם, צריך לדעת להסתכל על משבר כזה כהזדמנות, להבין שנפתחת בפניי איזושהי, כנראה שאם הגעתי לסיטואציה כזאת, אז כנראה שאני צריכה להיפתח להזדמנות חדשה, ולדעת לקבל אותה, לדעת לתכנן אותה, להסתכל מכאן והלאה במקום לשבת ולהתמסכן. אז ממש, תראי, זה מתחיל הכל מהמיינדסט. אני תמיד אומרת שזה הכל מתחיל משם. אם את במקום, יש הבדל בין להיות במקום של אני בת 50, לא בטוח יקבלו אותי למשרה, לבין אני הכי שווה והכי מתאימה לתפקיד הזה. הכל מתחיל ונגמר שם. ואחר כך יש את יודעת, הנושא של הזהות המקצועית, שצריך לעשות איזשהו מיפוי של כל היכולות והכישורים שלי, עם איזה נכסים אני מגיע, ולקחת את זה למקום של חשיבה אסטרטגית.
תכנון, את יודעת, פעולות וטקטיקות. איך אני מקדם את עצמי למקום הזה. פשוט לשבת באותה נקודה ולהסתכל על איפה אני רואה את עצמי קדימה, ולא לשבת ולבכות על מר ליבי. בכלל, קורבנות זה לא משהו מומלץ, לא משהו שמקדם. להתמקד יותר במה יקדם אותי. וכן, איך אומרים, ממשברים ומנפילות צומחים הכי גבוה. אנשים שלא נכון. לא עוברים את הנפילות ולא עוברים את המשברים, יכולים להישאר באותו מקום עד הפנסיה, ולא לעבור שינוי, ולא להתפתח, ולא לקפוץ גבוה, וכל הרעיון זה לקחת את המשבר, לקחת את זה ממש ככה. יש שינויים שאני חוויתי, ואני היום מברכת עליהם, ממש. אני חושבת שזה חלק מהדרך שלנו. ושלא היית מגיעה לאן שאת הגעת היום, בלי השינויים האלה. נכון, כן. נכון. או בלי הסיטואציות. אז אנחנו מסכמים שפיטורין זה דווקא דבר טוב. זה קרש קפיצה לדבר הבא. ואני שומעת ממך שבעצם גם הכשרות, מה יכול לקדם נשים, גם הכשרות, גם עבודה על הביטחון העצמי, נכון. על התעוזה, על הידיעה שאת יכולה ואת זכאית, ויש לך את כל הפריבילגיות להתקדם ולעשות את מה שאת רוצה. וזה מה שיכול באמת לקדם נשים. עכשיו תגידי לי, שאלה אחרונה, לסיום. כן. תעמדי בה, שאלה אחרונה לסיום, למה חשוב לך כל כך לקדם נשים? למה חשוב לי לקדם נשים? כן. תראי, אני מעבר לפן העסקי, אני גם פעילה חברתית. מעבר לזה שאת אישה. ומעבר לזה שאני גם אישה. אז אני גם בשנים האחרונות פעילה חברתית בכל מה שקשור לקידום והעצמת נשים בצמתים שונים בקריירה, גם שכירות וגם עצמאיות. וזה משהו שהוא חלק מהנתינה שלי. זאת אומרת, הוא די חשוב לי גם כי באמת אני רואה יותר נשים ככה במקום הזה של דימוי עצמי נמוך, של אני כן ראויה, אני לא ראויה, זה פחות מתאים לי. כל הקולות הפנימיים האלה. וחשוב לי, את יודעת, היום גם אנחנו בבלוטק, שאני רוצה לעודד יותר נשים להצטרף לתוכניות שלנו, אז אני בעצם עושה את זה בשני אופנים. אנחנו עושים את זה בשני אופנים. אופן אחד זה שאנחנו באים ואומרים להם שאנחנו עושים להם איזשהו מבדק מקצועי שבודק את הפוטנציאל שלהם על בסיס החלק האישיותי והמקצועי נטו, בלי להסתכל אחורה על הרקע הקודם שלהם. ניסיון. ופעם שנייה, אנחנו בעצם מציעים להם סוג של הכל כלול, חבילה שהיא הכל כלול. גם הכשרה פרקטית, גם מנטורינג ופרקטיקום שמאפשר להם לצבור ניסיון, וגם בסוף, הסכם עבודה עם תנאים שווים. עכשיו תגידי לי, אם את היום מתלבטת בין שתי משרות. בחרתי. אז תודה. תודה שרון שהיית איתנו היום. תודה לכם. תודה על הפעילות שלך. תמשיכו לעבוד, להדריך ולסחוף אליכם יותר נשים ולהכשיר יותר נשים, כי זה מה שצריך לעשות עכשיו. ותודה לך שוקי שהיית איתנו. אחרינו חיננית היום, אחרינו חיננית לא היום, ואנחנו נסיים זה כל הקסם של אורלי פרל ונמרוד לב. להתראות. תודה לכם. בשבוע הבא. ביי.